אהלן, אני רוצה לדבר איתכם היום על איזון. זה גם הקבוצה שפתחתי, חיים באיזון, ובעצם למה זה מעניין אותי? כי כשאנחנו לא באיזון, אנחנו לא באיזון. מה המשמעות של זה? מה המחירים? אנחנו בסטרס, אנחנו בלחץ, אנחנו אוכלים לא בריא, אנחנו לא נהנים מהרגעים שאנחנו חיים, אנחנו לא אוהבים את מה שאנחנו עושים, אנחנו עושים הביתה עצבנים, ועוד הרבה סיבות. למה להיות לא באיזון? זה דבר שאנחנו לא רוצים. מה אנחנו כן רוצים? אנחנו רוצים לחיות חיים שלנו באיזון, בחיוך על הבוקר, בללכת לעבודה בכיף, לשבת עם הבן זוג שלנו ולדבר איתו וליהנות איתו, לאכול את מה שאנחנו אוכלים וליהנות מהארוחה שאנחנו אוכלים, להסתכל על עצמנו במראה ולאהוב את מה שאנחנו רואים, ופשוט לחיות את החיים בכיף. עכשיו, איך אנחנו עושים את זה? אחד הדברים הכי משמעותיים זה המחשבות שלנו. מה אנחנו חושבים על עצמנו? איך אנחנו רואים את עצמנו? האם כל דבר מנהל אותנו, כל מה שאומרים לנו או לא אומרים לנו? האם זה שעשיתי תהליך עם מישהי והיא לא נתנה לי פידבק מי יודע מה שציפיתי, למרות שהתהליך היה מדהים, האם אני הולכת לתת לזה לנהל את עצמי? ואני לא אגיד לכם שזה לא מעצבן לפעמים, כן, אנחנו עושים עבודה, אנחנו רוצים להבין שאנשים מרוצים, זה חלק מהרצון שלנו לאהבה, זה חלק מה שגדלנו איתו, נולדנו איתו, זה חלק מההישרדות שלנו. לקבל אהבה, לתת אהבה, לאהוב, וגם כמובן להרגיש נאהבים. ואם אני חושבת שזה שמישהו לא אמר לי מילה טובה אומר שאני לא טובה, כמובן שזה ישליך על המעשים הבאים שלי, על ההתנהגות שלי, ואולי אפילו לא לעשות פחות, כי אם אני לא טובה, אז למה שאני אעשה את מה שאני אעשה? למה שאני אמשיך לעשות? אבל אנחנו יודעות ויודעים שאין לעשות בלי לטעות, אין לעשות בלי מכשולים, אין לעשות בלי סוג של אי הצלחות בדרך. ככה אנחנו לומדים, ככה אנחנו מתקדמים, ככה אנחנו נהיים מאסטרים. אז חלק מהעניין זה להבין שהמחשבות שמנהלות אותנו, להתחיל לשים סימני שאלה ולשאול, האם זאת האמת? האם זה באמת אני לא טובה? רגע, בואו נסתכל על כל הדברים הטובים שעשיתי עד עכשיו. לזה עזרתי, וזה עזרתי, וזה עשיתי טוב, וזה עשיתי טוב. לעשות רשימה של דברים טובים שאני יודעת שאני טובה ועשיתי, להזכיר למוח שלי, להזכיר לעצמי כמה אני טובה. אחד הדברים שאנחנו עושים כשאנחנו לא מרגישים טוב, זה, אולי אתם מכירים את זה, זה ללכת למטבח ולחפש משהו מתוק. למה לחפש משהו מתוק? כי המשהו מתוק הזה מלא לנו, עושה לנו היי. הוא מלא את רמת הדופמינים שלנו שהמוח משחרר, ובסופו של דבר זה עושה לנו נזק. למה? כי אם כל פעם שנרגיש לא טוב, נלך למטבח ונאכל משהו מתוק, עתיר סוכרים או עתיר פחמימות, זה יגרום לנו להתמכרות. וההתמכרות הזו להפך מדללת את רמות הדופמינים וגורמת בעצם לירידה במצב רוח שלנו. זה עושה לנו נזק. אז מה צריך לעשות? קודם כל, להבין שזה קורה. ולהתחיל להגיד לעצמי את הדברים שאני אוהבת בעצמי, את במה אני טובה, מה טוב בי, למה טוב להיות בן זוג שלי, למה טוב להיות חבר שלי. ממש לעשות רשימה של דברים שאני טובה בהם. ואת המחשבות השליליות האלה לצמצם. כשאני מתחילה לחשוב על זה, אפילו אני יכולה לשמוע את המחשבה הזו, לגרום לה להתפייד, להתעדות, לראות איך המילים הולכות ונמרחות ופשוט נעלמות. ולהחליף מיד במחשבה של במה אני טובה, כמה עזרתי לזה, ואיזה דבר נפלא עשיתי, ואיך אני מתמידה למרות הקושי, ממש לעשות רשימה אפילו מוכנה מראש של דברים שאני טובה, כדי שכל פעם שהמוח שלי הולך למקום השלילי, אני אוכל להביא את הדברים החיוביים. דבר שני, בנושא של תזונה שהוא מאוד חשוב, כי הרבה פעמים שאנחנו מרגישים לא טוב, אנחנו הולכים למזון, ואז מה קורה? יש עלייה במשקל, ואז אנחנו עוד פחות אוהבות את עצמנו, אוהבים את עצמנו ומרגישים מדוכדכים. אז מה לעשות? לדעת שאם אני הולכת למקרר, לשאול את עצמי, רגע, למה את הולכת למקרר? האם את רעבה או סתם את מדוכדכת? את מדוכדכת, אז בואי תנסי להבין למה את מדוכדכת ולפייד את הדבר הזה. ואם אני ממש לא מצליחה, אז לקחת איזה פרי, לקחת עם כמה אגוזים, כי הפרי הוא בריא, זה לא עוגה, זה לא משהו מהסופר שיש בו המון דברים לא בריאים שממש גורמים לנו לנזק, ויש בהם הרבה שומני טרנס. ניקח איזה פרי, ניקח כמה אגוזי מלך, אולי נעשה לנו איזה שק טעים, גם עם אגוזים או עם טחינה, משהו כזה שירק, תאמינו לי, זה שקים מעולים, ופשוט להרגיע את עצמנו, לשבת בחוץ, לנשום כמה נשימות, לקחת ככה, לספור 4, לעצור 2 ולשחרר. לעשות את זה כמה פעמים, תאמינו לי זה עוזר, נשימות ממש עוזרות. ולהסתכל על הקטע החיובי, מה טוב יוצא מהסיפור הזה. להסתכל על חצי כוס מלאה ולנסות להבין מה טוב יוצא, למרות שאני כרגע מרגישה רע. ושימו לב איך הדברים מתהפכים, איך הדברים משתנים. אז שיהיה יום טוב ונתראה. ביי, חג שמח.